אבל זה הבעיה שלנו, עם ישראל, לצערי. איך תמיד דואגים למי שבחוץ. למדינות זרות, לעמים זרים. אבל לעמנו לא דואגים. האוקראינים בוכים, תולים דגלים של אוקראינה. אני הייתי תולה דגלים של ה... אני, רונן שאולוב, הייתי תולה דגלים של תמונות של ניצולי שואה, שהאוקראינים עשו להם שואה. נאורים, אתה נוסע בכביש מתלמונד, עובר את הכביש הראשי לכיוון איקאה נתניה, יש לך תחנה דלק, דגל ישראל ואוקראינה. מה יש לי עם האוקראינים אני? הייתי תולה את התמונות של הזקנים בני 89-90 ניצולי שואה שהאוקראינים שרפו אותם. אבל זה המדינה שלנו. מלמדים אותך תמיד תרחם על כולם. לא מלמדים אותם תרחם בבית.